אני חושב שהיום הקבוצה שיחקה כפי שאני רוצה שהיא תשחק. כמובן שזה עדיין לא הקצב הרצוי, אבל אנחנו נמצאים בשלבים טובים מאוד גם מבחינת הקצב. היום ראינו גם עמידה נכונה למגרש, גם הרבה מחויבות של כל השחקנים, גם הפקת שערים, גם יצירת הזדמנויות, רק חבל שספגנו את השער בדקה האחרונה. אני חושב שפתחנו דווקא את המשחק טוב. 10 דקות הראשונות שלנו היו טובות. אחרי זה איבוד כדור שטותי הוביל הגול הראשון. אדום ופנדל דקה 45, אני חושב שזה יותר מדי נגד הפועל תל אביב, לתת להם כאלה מתנות. בסך הכל כמובן שלא לזה פיללנו, לפתיחה כזאת, אבל זה כדורגל, זה יכול לקרות. היינו בחול, בוא נשכח את מה שהיה. התחילה העונה מבחינתנו, עשינו משחק, אני חושב, משחק טוב, התחלנו דווקא את המשחק לא טוב. המשכנו, עשינו אותו קל. אני שמח שככה נגמר, יש את יום חמישי, משחק מאוד חשוב למועדון, מאוד חשוב לשחקנים, להמשך הדרך באירופה וגם כניסה להמשך הכניסה בליגה. מפה אני רוצה להעביר מסר גם לכל הקהל שלנו שיבוא ויהיה איתנו ויעודד אותנו, זה חשוב לנו, אנחנו צריכים אותו. רואי, נכנסת היום כמחליף, יכול להיות שכבשת מקום בהרכב עם ההופעה המסחרת שלך? בואו לא נסחף, הופעה מסחרת, ניצחון חשוב, 3 נקודות, ומקווה להמשיך לקבל קרדיט. אבל היה לך חלק די משמעותי שיפור במחצית השנייה של היכולת של הקבוצה שלך. כמו כל הקבוצה שעבדה קשה, 3 נקודות, עוד ביטחון, עם הקהל, עם התמיכה. לאט לאט הקבוצה הזאת תתחבר ותהיה קבוצה טובה. אני חושב שהיום ראיתם מדוע התעקשתי על השחקן נוסה הגיבור. כן, במשך תקופה ארוכה אחרי שעקבנו אחריו וצפינו בו. היה מסע ומתן ארוך, ואני חושב שהיום מי שראה אותו ראה שחקן ברמה גבוהה, ואני גם מאמין שהוא ישתלב יותר גם בארץ וגם בקטע המקצועי, אני חושב שהיכולות שלו יהיו הרבה יותר גבוהות. דברים לא טובים קרו במועדון, גם מבחינת, כמו שהבנתם כמובן, ההדלפות, ושתשמע, בכל מועדון יש את השחקנים שמוצאים החוצה דברים. אבל מפה ועד לבוא ולדבר על שחקנים ולחלך על המועדון ולחלך על המאמן, אני חושב שזה לא מקובל, זה לא יפה. שחקנים שבחדר הלבשה אנחנו נמצאים אחד עם השני. אני לפחות נמצא עם השחקנים האלה יותר מאשר נמצא עם המשפחה שלי ועם אשתי. מן הסתם אני מכבד אותם, אוהב אותם, אני מצפה מהם שיעשו אותו דבר. אתה מרוצה? אני בהחלט אני מרוצה. ממה שאני ראיתי היום אני בהחלט מרוצה. ואני מקווה שיהיה לזה המשכיות.